קרוב. ממש כיף ענק לבוא באמיתי ציפי, ואני מצרפת אותך באופן רשמי למסדר הדיבון. אני נמצאת כאן היום כי אני מאוד מאוד אוהבת את המדינה שלנו. אתם כולכם יודעות שאין לנו מדינה אחרת. ביום שלישי הוא יום של תקווה גדולה. ישן מול חדש, מושחת מול ישר, משומש מול הענן. ביום שלישי אנחנו צריכים לבחור האם עם ישראל רוצה לדרוך במקום או לצאת יחד עם ציפי וקדימה לדרך חדשה, דרך של תקווה. אני רוצה להוסיף ולומר, אלוהים הוא זה שבחר באישה להיות זו שיוצרת חיים, והגיע הזמן שכולנו נבחר באישה שתוביל את העם לחיים טובים יותר, חיים שבהם התקווה מנצחת את הפחד והשנאה. ציפי, אני מאמינה לך, אני מאחלת לכולנו המון המון הצלחה. אני רוצה להקדיש לכם שיר, אני מקווה שיצא לי מכל ההתרגשות.